אברהם אבינו, בראשית, פרק ט', כתבה ריקי זקן. נגמרה הסערה, ולא יהיה יותר מבול על הארץ, כמו שהיה. באה הקשת בענן, המבשרת, אות ברית, בין שמיים ובין הארץ. החל האדם להתרבות על פני האדמה. נולד אברהם לתרח, בגר והתפתח, ונשא לאישה את שרי. שרי יקרה, אין לה ולד. ויאמר אלוקים אל אברהם, לך לך מארצך ומבית אביך אל הארץ אשר אראה לך, ותהיה לך ברכה. ויקח אברהם את משפחתו ויצאו ללכת, ויבואו ארצה כנען, ושרי אשת אברהם לא ילדה לו, ולה שפחה מצרית ושמה אגר. ותלד אגר לאברהם בן, ויקרא אברהם שם בנו ישמעאל. אמר אלוקים לאברהם, ולא יקרא עוד את שמך אברהם, והיה שמך אברהם. ושרי לא תקרא את שמה שרי, כי שרה שמה, וגם נתתי ממנה לך בן. ויצחק אברהם בליבו, כי אברהם ושרה זקנים, אברהם בן 100 ושרה בת 90. נס שלח להם אלוקים, הרתה שרה וילדה לאברהם בן זקונים, שמו יצחק. ותאמר שרה, צחוק עשה לי אלוקים, כל השומע יצחק לי. סיפור עקדת יצחק, בראשית, פרק כ"ב, כתבה ריקי זקן. והאלוקים נישא את אברהם, ואמר אלוקים לאברהם, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, ועלהו שם לעולה על אחד הערים אשר אומר אליך. בבוקר קם אברהם ויצא עם יצחק. הביט יצחק סביב, שאל את אביו, הנה האש והעצים והיעשה לעולה. ענה לו אברהם, אלוקים יראה את עשה. ויבואו אל המקום אשר אמר לו אלוקים, ויבן שם אברהם את המזבח, ויערוך את העצים, ויעקוד את יצחק בנו, וישם אותו על המזבח ממעל לעצים. וישלח אברהם את ידו, ויקח את המאכלת לשחוט את בנו.
ויקרא אליו מלאך מן השמיים ויאמר, אברהם, אל תשלח ידך אל הנער, ואל תעש לו, מאומה. כי אתה ידעתי, כי ירא אלוקים אתה, ולא חסכת את בנך, את יחידך, ממני. אלוקים ברך אותם, ואברהם ויצחק הלכו משם. יצחק אבינו. בראשית, פרק כ"ה, כתבה ריקי זקן. אברהם ושרה הולידו את יצחק, ויצחק לקח לאישה את רבקה. הרתה רבקה וילדה תאומים, שני בנים. יצא הראשון, אדמוני כולו, ויקראו שמו עשיו, ואחרי כן יצא אחיו, וידו אוחזת בעקב עשיו, ויקראו שמו יעקב. גדלו הנערים, עשיו איש יודע ציד, איש שדה, ויעקב, איש תם, יושב, אוהלים. ויהי, כי זקן יצחק, ויקרא את עשיו, בנו הגדול, וביקש לברך אותו. ורבקה שומעת, בדבר יצחק אל עשיו, אמרה רבקה אל יעקב בנה, ללכת אל יצחק, לקבל ראשון את הברכה. ותיקח רבקה את בגדי עשיו, בנה הגדול, ותלבש את יעקב, בנה הקטן, ותיתן מתמים ולחם בידיו, ויבוא אל אביו. ביקש יצחק למשש את בנו, ואמר, הכל, כל יעקב, והידיים, ידי עשיו, ולא הכירו, ויברכהו. אך יצא יצא יעקב מאת פני יצחק אביו, ועשיו אחיו בא מצדו. שאל יצחק, מי אתה? ענה, אני בנך, בכורך, עשיו. יצחק נחרד ואמר לעשיו, בא אחיך במרמה, ויקח ברכתך. וישא עשיו קולו, ויבכה, וברך יצחק גם אותו. אך עשיו בליבו ביקש נקמה ביעקב. שמעה זאת רבקה, וביקשה מיעקב שיעזוב. עד אשר ישכח עשיו, ותשוב חמתו מעליו. יעקב אבינו. בראשית, פרק כ"ח, כתבה ריקי זקן. שלח יצחק את יעקב אל לבן בן פתואל,
הארמי, אחי רבקה, אם יעקב ועשיו. ויצא יעקב, ובדרכו ביקש לנוח, נשכב על הקרקע, הניח ראשו על אבנים, נרדם, וחלום חלם. והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. והנה אלוקים ניצב עליו ויאמר, הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך אתננה ולזרעך. ויקץ יעקב משנתו ואמר, אכן, יש אלוקים במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. וידור יעקב, נדר. אם יהיה אלוקים עמדי, ושמרני בדרך הזה, אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול, ובגד ללבוש, ושבתי בשלום אל בית אבי, והיה אלוקים לי לאלוקים. הגיע יעקב לבית לבן בן נחור, וללבן שתי בנות, שם הגדולה לאה, ושם הקטנה רחל. ועיני לאה רכות, ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. אמר יעקב ללבן, אהבתך 7 שנים בעבור רחל, בתך הקטנה. לבן הסכים. עבד יעקב 7 שנים, והיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. כעבור 7 שנים ביקש יעקב מלבן, הווה את רחל, אשתי. ולבן עשה משתה גדול. למחרת בבוקר הופתע יעקב למצוא את לאה. שאל את לבן, מה עשית? ולמה? רימיתני. ענה לו לבן, לא יעשה כן במקומנו, לתת הצעירה לפני הבחירה. הציע ליעקב לעבוד עבורו 7 שנים נוספות, עבור רחל. ועבד יעקב אצל לבן עוד 7 שנים, וייתן לו את רחל. ויהיו בני יעקב 12. בני לאה, בכור יעקב, ראובן, ושמעון ולוי, ויהודה ויששכר, וזבולון. בני זלפה, שפחת לאה, גד ואשר. בני רחל, יוסף ובנימין. בני בלהה, שפחת רחל, דן ונפתלי. הם 12 שבטי ישראל. ישראל, בראשית פרק למדה, פסוק ת', כתבה ריקי זקן. אברהם ושרה הולידו את יצחק, יצחק ורבקה הולידו את יעקב.
יעקב עם לאה ורחל הולידו את 12 שבטי ישראל. נראה אלוקים אל יעקב ואמר, לא יקרא שמך עוד יעקב, כי אם ישראל יהיה שמך. בשם ישראל חבויים השמות של שלושה אבות וארבע אמאות. יוד יצחק יעקב, שין שרה, רש רבקה רחל, א' אברהם, למד לאה. הבטיח אלוקים לאבותינו את ארץ ישראל, ארץ זבת חלב ודבש, הארץ המובטחת, המיוחדת, האחת.